האחרון הוא מחבר הספר, דוקטור יותם חותם. הוא מרצה בכיר בפקולטה לחינוך באוניברסיטת חיפה ועמית מחקר במכון מוצריוס. מחקריו מתמקדים ביחסים בין דת וחילוניות, בהגות בחברה, בפוליטיקה ובחינוך המודרניים, והם עוסקים בשלל סוגיות כמו דת ותיאולוגיה וההגות היהודית הגרמנית, תיאולוגיה פוליטית, לאומיות יהודית, חברה ותרבות בישראל, תיאוריה וביקורת, חילון ופוסט-חילוניות. תודה רבה. אני אשמור את התגובה שלי קצרה, כי אני מניח שיש שאלות, אנשים רוצים גם לשאול שאלות, אז משהו בין 45 דקות ל-6 שעות, אני יודע, לא, אז קודם כל אני רוצה להודות לכל הדוברים שלנו, אני רוצה להודות לרוני ולבנימין ולסילבנה ולסדרי כמובן, ולמכון בוצריוס, שארגן את הפאנל הזה, וכל מי שהיה שותף לזה, אמיר פה, איפה הוא? הנה, אתה שם, עם הסלפי. אז באמת, באמת תודה רבה, זה לא מובן מאליו, ואני רוצה להגיד שזה גם, להגיב, זה גם, טוב, זה גם כבוד, זה גם מבוכה גדולה, זאת אומרת, יושבים פה ענקי רוח, ושמעתם את ההרצאות הקטנות שלהם, זאת אומרת, ממש ככה על קצה המזלג, הציעו הצעות מדהימות, קונטקסטואליות, מאתגרות, בצורה בלתי רגילה, וכאילו, כשמישהו מגיב על הספר שלך בצורה כזאת, אתה רוצה לשבת בפינה, וקצת מביך, אז מרגש ומביך, אז באמת תודה, ואני בכל זאת, אני רוצה כאילו להגיד כמה דברים, כתגובה ככה, איזה כמה דברים עד כמה שאני יכול, כי באמת יש לי הרבה, רשמתי לעצמי הרבה הערות, רשמתי הרבה הערות, ורק את אולי את הדברים המרכזיים. אז אני רוצה להגיד לך, קודם כל, הקונטקסטואליזציה שעושה רוני למול הפנומנולוג, אז ממש ממש תודה. המחשבה הראשונה שלי הייתה שאם הייתי מדבר איתך לפני שכתבתי את ההקדמה ואת הספר, וחשבתי על המתודולוגיה שלי בדיוק 3.5 דקות, כידוע לאנשי מדור רוח אין באמת מתודולוגיה, בואי, קוראים ומה שמבינים, מבינים. אבל בסדר, אז אנחנו ממציאים שיש לנו איזה מין איזה עיקרון, איזה. אם הייתי מדבר איתך, זה, אז כנראה הייתי כותב משהו אחר לחלוטין, אז באמת, באמת תודה. ופה באמת גם, אני באמת הייתי סקרן וגם אמרתי לך, הייתי אומר, אוקיי, מה, אני לא מכיר פנומנולוגיה באמת טוב, אני יודע שיש דבר כזה, בכל זאת. אבל לא מכיר אותה לעומק, ובאמת אני סקרן, ואני חושב שבאמת, אני הצלחתי להבין פחות או יותר מה אמרת לי גם בעל פה, לגבי איזה משהו שפועל פה גם בלי שאני אשים לב, ולכבוד הוא לי, ואני גם רוצה להגיד שהמושג שהשתמשת פה, הלא מודע, איכשהו עדיף לי המושג הזה מאשר להגיד, זאת אומרת להגיד ככה שפעל פה איזה לא מודע, איזה משהו מאשר אי מודעות, כי בכל זאת עדיף להיות נוירוטי מאשר דביל, אז תודה שקראת לי נוירוטי. אז מהבחינה הזאת זה הדבר הראשון. הפרובלמטיזציה של הנתון, כן, יש איזה, כן, כל הסיפור של הפרובלמטיזציה של המתון והתפקיד של החריג, של הרפלקציה כחריגה, כאיזה משהו שחורג. אני מסכים עם זה לחלוטין, אני חושב שכעיקרון, וגם הצגת כל מיני דרכים שונות שבהן בתוך הפנומנולוגיה מייצרים את הפרובלמטיזציה של הנתון הזה ושל הרפלקציה כחריגה, ובסופו של דבר עם הוסרל זה חוזר חזרה להכרה, ואולי זה גם תשובה לבנימין, נראה לי, זה חוזר, תמיד, לא אצלי, תמיד אצל ההוגים האלו, חוזר חזרה לאיזה שאלות של דת ודתיות, והכרה של הדת, והיחסים בין דת ופילוסופיה, מילא זה היה שלי, זה לא שלי, זה בטקסט, חוזר חזרה ליחסים בין פילוסופיה ודת, אני חושב שכל העניין הזה, אני לא יכול ממש להגיד, אני מסכים איתו לחלוטין, זה בדיוק הסיפור, ואני מבטיח שבהקדמה הבאה אני אשלב בדיוק את כל האירוע הפנומנולוגי הזה בתוך צורת החקירה, כי אני חושב שזה בדיוק העניין, ממש נגעת פה בלב העניין, כן, איזה מין חקירה בלתי סופק, פוסקת כצורה של גם גילוי, איזשהו גילוי, והדבר המרכזי שאני עבורי, שאני לוקח,
זה המאבק במה שנקרא הרמנויטיקה של חשד, המודל הזה, המושג הזה. ותמיד יש לי איזה המאבק, שאתה חושף את האמת שמאחורי האמת, את הסיפור שמאחורי הסיפור, את הדבר שבאמת פועל פה, בלי ששמנו לב שהוא פועל פה. כולם מספרים סיפור אחד, אבל בעצם יש פה משהו אחר. שזה נגיד האירוע שגם קורה בתוך הספר שלי, תמיד יש איזו טענה, אוקיי, זה הרמנויטיקה של חשד, כן, יש פה, זה, אתה אומר, כן, כן, אבל זה לא האמת, האמת היא בעצם שכך וכך וכך, ואני חושב שהמודל שאת מציעה, שמדבר על השלמת התמונה, או הרחבת ההצעה, אני יודע מה, הזרקור, או ההסתכלות גם לאיזה, כן, מודל אחר של איך להבין את הדבר הזה של, הנה קופו, כן, שהוא מסכים, נכון, זה, אבל יש פה עוד משהו נוסף. מודל החשיבה הזה בעיניי הוא מאוד מאוד חשוב, כי הוא עבורי דרך להתחמק מהנפילה כל הזמן לבעיה של ההרמנויטיקה של חשד, כן? איך אתה יכול לעשות את הפעולה הזאת, כן? להסתכל, הנה, משהו פועל פה ושלא שמנו לב אליו. איך אפשר לעשות את הפעולה הזאת מבלי ליפול לתוך השיח הממוחזר עד לעייפה של הרמנויטיקה של חשד? איך אתה יכול לייצר שפה שמתחמקת מזה, ועזרת לי בזה מאוד. אז תודה, אז פעמיים תודה. גם נוירוטי וגם יש לי עכשיו מה להשתמש בו. לגבי הדיון, אני לא מוצא את ההערות שלי פה, אבל אני, מה שאני זוכר, לגבי, קודם כל בנימין, תודה, זה באמת אתגר רציני. יש פה באמת, אני חושב, אי אפשר להמעיט בזה שזה שתי צורות קריאה שונות. ומצד שני, אני רוצה להגיד, אני רוצה להגיד ככה, אני מסכים, יש חיפוש אחר האמת כחיפוש אחר האמת, ואני מסכים שהתיאולוגיה, היחס לתיאולוגיה, זה תוצר לוואי של הדבר הזה. ההבדל בינינו יהיה, מה המשמעות של המושג תוצר לוואי של? מה המקום של? אוקיי. האם זה רק ריחוק? האם זה רק משהו שאני עכשיו מפיל? האם זה, כן, מפיל עליהם, כמו הפרשנות שלי? מה המשמעות של המושג הזה, תוצר לוואי של? אני מסכים עם כל מה שאמרת, אני רק שואל מה המשמעות של, ושם אולי אנחנו נהיה חלוקים. דרך אחת להגיד שאנחנו חלוקים, תהיה דרך תכנית, להגיד אוקיי, בסוף הפתרון יהיה, מה הטקסטים? בוא נראה מה הם אומרים, ואתה תגיד לי מה המשמעות של תוצר לוואי עבורם. זה יהיה, לך לטקסטים, בוא נלך ביחד, נקרא ביחד. ואני חושב שהטענה שלי תהיה, תקרא את הטקסטים, תקרא את אוסר, חושב על הדת, תקרא את זה. התוצר לוואי הזה הוא יותר מאשר משהו שולי. כן? זה שני דברים שונים. בדרך אחרת להגיד, אני רוצה, בסך הכל תוצר לוואי זה מטאפורה. אני רוצה להשתמש מטאפורה אחרת, לעבור מעולם הקולינריה, לעבור לעולם האקוסטיקה, ולהגיד, אוקיי, משהו תוצר לוואי עבורך, הוא טונים עליים בשבילי. זה כבר סיפור אחר, כשאתה חושב במונחים, לא של קולינריה, אלא של מוזיקה, כמטאפורה עבור מה אתה רוצה להגיד, אתה מקבל משמעות אחרת של מה שקורה פה. טונים מלואים שמלווים איזושהי סינפוניה כלשהי, זה כבר משהו הרבה יותר מרכזי וחשוב, ומפעיל את המוזיקה עצמה. למוזיקאי, נניח אם אני משתמש עכשיו במטאפורה הזאת, במקום המטאפורה שלך, אז יש שתי דרכים לבוא ולהגיד לך, תראה, יהיה פה בינינו ויכוח גדול על מה באמת קורה פה. אז אנחנו יכולים להמשיך את זה הלאה. לגבי ההרצאה של סדריק, ובזה אני אסיים, לגבי ההרצאה של סדריק, סוף, תודה רבה, באמת יש לנו שיחות רבות ועמוקות, ואנחנו מסכימים בחלק דברים, ולא מסכימים באחרים, וכל מיני דברים מדהימים קורים שם באוניברסיטה הזאת שקוראים לה חיפה, אם לקרוא לה אוניברסיטה, זה מוקלט? זה מוקלט הדבר הזה? כאילו, אוקיי, כן, האוניברסיטה, דברים מופלאים קורים שם, לפחות במקומות מסוימים, ברגעים מסוימים, ובאמת יש, אז סדריק פה חושף דברים שהוא לא אמור לחשוף. להגיד כאילו, נכון, הרגע של יואכים דה פיורה פה, הוא כל הזמן יושב ברקע, בבק אוף דה מיינד, האימננטיזציה של הטרנסנדנטי, והמודרניות כקטסטרופה, שממשיכה את הדבר הזה, והמילה קטסטרופה נדמה לי אמורה להפעיל אותנו היום. כן, קטסטרופה. כן, קטסטרופה. מה יש לעשות? חוץ מלהגיד, לעמוד ככה, כמו הילה מול האור, ולהגיד אנחנו בקטסטרופה. אז כאינטלקטואל אתה חושב על מקורותיה של הקטסטרופה, או מנסה לחבר
חיבורים כאלה. ואני חושב שזה גם קשור לביקורת על ארנט. ופה יש ביני ובינך איזשהו ויכוח. אני חושב שאצל ארנט, נכון, אצל ארנט המודרנה משמרת איזשהו רגע תיאולוגי שקשור במושג הרפובליקה, שחשוב לארנט, כן? בלי הרקע התיאולוגי הזה, אין את מושג הרפובליקה שארנט כל כך חשובה לפה, באמת בנימין לא יסכים איתי, אבל נדמה לי שזה חשוב לארנט, לא לי. ואתה תגיד, לא, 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 לא. המושג של התיאולוגיה הזה, זה לא המושג של הרפובליקה, זה המושג של האימפריה. אוקיי? זה יהיה הביקורת שלך על ארנט. זאת אומרת, לא, זה המושג של האימפריה. וזה סופר מרכזי היום, אני חושב, כן? האם הביקורת, כפי שהיא מופיעה היום, הביקורת כביקורת, היא מה שקרה איתה. כל המהלך הביקורתי, כמו שאנחנו רואים בהפגנות הסטודנטים ברחבי העולם, האם היא, כן, זה ביטוי עכשיו של הרפובליקה או של טוטליטריות אימפריאלית. מה קרה פה לביקורת? אני חושב שזה שאלה, שאלה מרכזית היום, ואצלי באמת קשורה למאבק שלי בדיכוטומיות. נכון? אני של הרצפים, של ההקשרים ושל הרצפים, ולא של הדיכוטומיות, ובאמת אני חושב שיש קשר בין דוגמטיות גוברת והולכת ובין חשיבה דיכוטומית. אני חושב שהתיאוריה הביקורתית היא מה שקרה איתה באופן ספציפי עד היום, הובילה לזה, במובן מסוים הגיעה לסופה, סוף שאולי גם מגיע לה. זה דורש עכשיו דיון בפני עצמו שבאמת לא עשיתי אותו בסופר, ואני חושב שההרחבה שלך לגבי התגובה של בתוך התיאוריה הפוליטית האסלאמית, לא כישלון, איזשהו כישלון פוליטי שמזהים, אני חושב שזו הרחבה מדהימה, אני לומד ממך המון עליה, אבל אני חושב שיש דיון שצריך לעשות. נחשוב על הפרויקט שלי כפרויקט מזרח תיכוני, זאת אומרת שמה שאני קורא לספקטרום הוא בעצם מתח, המתח שלי. המתח של הכותב עכשיו בתוך סיטואציה של המזרח התיכון. זה מדהים בעיניי, וזה, אני חושב שזה נכון. אני לא טוען שספקטרומים הם חסרי מתח. זה not my point, להפך, אז כן, זה קישור נהדר, ועם האופטימיות הזהירה הזאת, אני אסיים. תודה רבה.